תחנת השידור הויזואלית של בית הספר לתקשורת. הפלטפורמה החדשה לשידור והפקת תוכן בניו מדיה. אוניברסיטת אריאל בשומרון. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. בחזרה לילדות, בהגשת תאל אביטן וטליו סולוביץ'. בחזרה לילדות. אם הייתם אותי שואלים, מעדיף להיות קטנים או גדולים. שלום רב לכל המאזינים והמאזינות, ותודה שהצטרפתם אלינו לעוד תוכנית של חזרה לילדות. נתחיל בתודות מיוחדות לשיר בן אהרון המפיקה הראשית שלנו, ולאיציק לוי הטכנאי. ואנחנו פה איתכם, תאל אביטן וטליה סולוביץ', וגם איציק אייזנבך כתב השטח שהצטרף אלינו בהמשך השידור. אז תאל, בואי תספרי למאזינים שלנו על מה נדבר היום בתוכנית. היום בתוכנית נדבר על הזיכרונות מהילדות שלנו, על הרגעים שלעולם לא נשכח וגם על הדור של היום וההבדלים שבינינו, וכמובן שיהיה גם אורח מיוחד שיחזיר אותנו ישר לילדות ולתקופה הכי טובה, ובהחלט יש למה לחכות. אז תאל, מה הדבר שהכי זכור לך מהילדות? הדבר שהכי זכור לי מהילדות זה כל ההופעות וכל הפסטיגלים שהייתי הולכת עם כל המשפחה. תמיד היינו נוסעים כולם ביחד ואוכלים בכל הדוכני אוכל. דוד שלי עבד בכל ההפקות ותמיד הכניס אותי למאחורי הקלעים ופגשתי את כל גיבורי הילדות שהכי אהבתי. הדבר שהכי הכי זכור לי אבל זה המפגש עם כוכבי כמעט מלאכים, הטלנובלה שהכי הכי אהבתי. והתרגשתי ברמות וזה הזיכרון שאני הכי אזכור. וואו, איזה כיף. נשמע כמו חוויה מדהימה בשביל ילדה קטנה שחולמת שנה שלמה על פסטיגל ועל כוכבי הסדרה האהובה שלה. את האמת, שאני פחות הייתי בקטע של פסטיגל וטלנובלות, יותר חיכיתי לחופשות בקיץ עם המשפחה שלי בחול או באילת. כל שנה היינו בוחרים יעד אחר וחיכיתי תמיד לסיים את הלימודים ולטוס בחופש הגדול ואף פעם לא רציתי שיגמר. וואו, אין כמו זמן איכות עם המשפחה. במיוחד אחרי שמחכים לזה כל השנה. יש לך נופש ספציפי שזכור לך מהחופש הגדול? כן, ברור. באחד החופשים נסענו לארצות הברית והלכנו לדיסנילנד ולפארק מים ענק. היינו בכל המתקנים וזכורה לי בעיקר ההופעה של הדולפינים בפארק מים, ושם גם גיליתי את האהבה שלי לחיות ובעיקר לדולפינים וכלבי ים. זה תמיד היה החלום שלי בתור ילדה. נשמע ממש מטורף. אין ספק שכל דבר שהיום נראה קטן, בתור ילדים היה נראה גדול וגם מאוד אפשרי. ובנימה זו, נעבור לשיר הפסטיגל האהוב בכל הזמנים, ועליי במיוחד. אז אני יכול לעוף, בלי לדעת לעוף, זה עושה לי בגוף, הגשה של קסמים, נעימים, בציפור בשמיים. וואי, אני חייבת לציין שאני ממש אוהבת את השיר הזה. אין על הראל סקאט. ועכשיו נמצא איתנו כאן באולפן, כתב השטח שלנו, איציק אייזנבך. שלום שלום, כיף להיות כאן איתכן באולפן. כיף שבאת. איציק, יצרת סקר שנשלח ל-30 נשאלים על מנת לקבל מידע על נושא הילדות. נכון. רציתי לבדוק מה עם זיכרונות הילדות של 30 סטודנטים, ואת האמת שלא הייתי כל כך מופתע מהתוצאות. בשאלה הראשונה בה נשאלו הסטודנטים האם הם מתגעגעים לילדות, התוצאות היו חלוקות. 38% נענו שאכן הם מתגעגעים לילדותם, לעומת 10.2% אשר ענו כי הם לא מתגעגעים לילדות. וואי, אני בשנייה הייתי חוזרת לילדות. כן, גם אני מתגעגע לתמימות, לפשטות, חוסר הדאגות, אבל יותר מהכל, מתגעגע לעשות שטויות ללא השלכות. שאלה שנייה, בדקתי עם הסטודנטים האם הילדות נחשבה כזיכרון טוב אצלם. יותר מחצי ענו שכן. לא אפילו סטודנט אחד שדיווח שהילדות היא זיכרון לא טוב עבורו, ואני ממש יכול להבין את זה. גם אני ממש יכולה להבין את זה, כמו רוב העונים בסקר. הילדות נחשבת אצלי כזיכרון טוב. להיות ילד זה להיות בלי דאגות. בדיוק. והשאלה האחרונה אותה שאלתי את הסטודנטים, היא האם הם היו רוצים להיוולד בדור אחר. ובאופן מפתיע, לא קיבלתי תשובה חד משמעית. 32.7% מעוני הסקר דיווחו כי לא היו רוצים להיוולד בדור אחר. ורוב שאר העונים נמצאים באמצע ולא כל כך סגורים על עצמם. וואו, זה באמת נשמע מוזר שאין תשובה חד משמעית. אני אישית דווקא מאוד הייתי שמחה להיוולד בדור אחר. וואלה, אני לא הייתי רוצה להיוולד בדור אחר. אני חושב שהדור שלנו באמת מיוחד, ובגלל זה, כמו שאמרתי, התשובות לא היו חד משמעיות. אז לסיכומו של הסקר, רוב התוצאות לא היו מפתיעות, רוב הסטודנטים היו רוצים לחזור לילדות, כי באמת זיכרון טוב עבורם. איציק, תודה על המידע, על המידע שנתת לנו. ועכשיו נשמע שיר שאני בטוחה שיחזיר את כולנו לילדות, וייתן לכולנו תחושה של פעם. ספר שירים בגן שהייתי איך שפן כל כך קטן, קיבל מזל. וואי, איזה שיר של פעם, באמת שזה כיף להיזכר.
איציק, שמעתי שבנוסף לסקר, גם יצאת לשטח לתשאל את הסטודנטים שלנו. נכון טל, יצאתי לשאול ולהבין מקרוב מהסטודנטים שלנו מה הם מרגישים כלפי ילדות ומה הזיכרונות הטובים שלהם. בואו צפו איתנו. אנחנו פה במסדרונות האוניברסיטה ולפתע מצאנו במקריות מוחלטת. איציק. שלום רוני. מה שלומך איציק? ריאן, תודה. שלום מיכאל. מה שלומך איציק? הזיכרון הכי טוב שלי מהילדות הוא היה כשהייתי בחוג ריקוד והמורה לריקוד ממש... אהבה אותי ובסוף ההופעה באה ונתנה לי חיבוק מיוחד. הזיכרון הכי טוב זה לנסוע כל המשפחה לדיסני באורלנדו, כזה לרוץ בין המתקנים, לרוץ לעשות את המתקנים שוב. חופשים שהיינו עושים, שהייתי ילדה, היינו נוסעים לבתי מלון, באילת, בטבריה, כל המשפחה המורחבת וזה היה ממש כיף. וואו, שהייתי הולך עם סבתא שלי לבריכה, ואז אחרי שהייתי שוחה, הייתה קונה לי טוסטונה. בית ספר, מה? וואי, אני אין לי כאילו זיכרון טוב, אבל הזיכרון היחיד שעולה לי שכאילו מישהו פתח את הראש מנדנדה בגן. זיכרון מדהים. וואי, האמת שלא עלה לי, אבל פתאום עלה לי כל פעם שאני פתחתי את הראש, אז כאילו. הרפתקאות סוג של דברים שהם שונים מהיום יום. האם הייתם חוזרות לילדות? לא, כיף לי נורא עכשיו, ואני נורא נהנית מאוניברסיטה. מסכימה עם רעות, גדלנו, התפתחנו, ואנחנו איך שאנחנו היום. עכשיו היית חוזרת לילדות, לכיף, לתמימות, לרוגע. תמימות. כן, תמימות בילדות. בלי הטלפון, בלי הרדיפה, זאת אחרי הרשתות החברתיות, בלי איך אני נראה ואיך אני כלפי חוץ. נראה זה משהו אחר, זה לא קשור. אני חושבת במיוחד מבחינת הטלפון, כאילו שאני כל היום בטלפון ואני מתגעגעת לזה לחיים שלא היה לי. שאתה קורא לחבר שלך מלמעלה, נטלי, רדי למטה, בוא נשחק כדור ואתה לא מתקשר ופותח קבוצות וואטסאפ. הייתי קצת רחוב. וממש, היינו כולם ברחוב. וואו, איזה זיכרונות, רגעים וסיפורים מרגשים. נכון, באמת שהסיפורים ממש טובים ומצחיקים. אחר כך גם שאלתי את הסטודנטים מה דעתם על הדור של היום, ותופתעו לשמוע את התשובות. וואו, אני חושבת שזה דור מאוד מיוחד. הם נורא אוהבים להביע את הדעות שלהם ולהתנהג בצורה מאוד שונה, אבל מצד שני, לנו היה את בריטני ספירס, אז כאילו... מה את חושבת על הנוער של ימינו בעצם? על הפנים, גועל נפש, ילדים מפונקים, לא יודעים מה טוב להם בחיים, כל היום מסתכלים על סרטונים של אנשים שעושים דברים ביוטיוב, הם הרבה אנשים שנופלים ושעושים פרנקים, וזה על הפנים, וזה גרוע, בני דודים שלי אין להם חיים. יש לה טיפול מגוע. כמו שרעות אמרה, הם אוהבים להביע דעות, הם משתמשים באינטרנט בשביל להציג את עצמם. מצד שני, הוא קצת יותר פולשני לפרטיות, אז כאילו, אין יותר מדי פרטיות בדור הזה של הילדים. מה אתה חושב על הדור של היום, הנוער של היום? וואלה, ברכה כפרה עליהם, אני הדור של היום אחי, מייצגים את המדינה בצורה מדהימה. ברוך השם, רוני? על הפנים, בושה. הם צריכים להפסיק בטיק טוק וללכת עם כדור, למגרש, לשחק, לאסוף מדבקות, לאסוף פוגים, רק לא בטיק טוק. וואו, זה כל כך דור אחר. מה שיש היום זה ממש לא מה שהיה פעם. פעם היה לנו עולם אחר לגמרי, כי כל הטכנולוגיה הייתה שונה. לא היה לנו טלפון, לא היו טלפונים באותה רמה שיש היום. כל הרשתות החברתיות. העולם השתנה לגמרי. אני חושבת שהדור הזה מתבגר מהר מדי, כאילו זה כבר לא... זה איש קטן מה שנקרא הדור הזה, אנחנו מנסים פשוט מאוד להידמות לעולם המבוגר, וזה לא נכון, אנחנו צריכים לזכור שבסופו של דבר ילדים, והתקופה של הילדות היא התקופה הכי כיפית שיש, וכל הרדיפה הזאת של הטיק טוק ושל האתגרים האלה ששמים להם ברשתות החברתיות, זה נראה לי נורא. אני חושבת שגם דברים שאני ידעתי בגיל 18, היום כאילו יודעים את זה בגיל 12-13. כן, אז אתם יכולים לראות שלפי התשובות של הסטודנטים, אנחנו יכולים להבין שהדעות על הדור של היום הן חלוקות ומורכבות. לדעתי הדור של היום מנסה ללכת רק אחרי הזרם של כולם, בלי לבדוק מה באמת טוב ונכון לו. בעיניי הדור הצעיר איבד את האותנטיות ואני גם לא מאשימה אותם. כן, מה אפשר לעשות שהדור של היום, ואפילו חלק מהדור שלנו, נמצא כל היום מול המסכים? לדעתי זה חלק ממה שגרם לאיבוד התמימות. אין ספק. איציק, תודה רבה שיצאת לשטח, לשמוע את החוויות של הסטודנטים מקרוב. ועכשיו, בואו נשמע שיר שלפי דעתי
רוב הדור של היום לא כל כך מכירים, וחבל. אז אני נרגשת ממש לספר לכם מי כוכב הילדות שהולך להצטרף אלינו עכשיו לרעיון. וואו, גם אני מתרגשת בטירוף. טל מוסרי, מה שלומך טל? מצוין, כיף לדבר איתכם. תודה רבה טל שהצטרפת אלינו ונשמח לשאול אותך מספר שאלות. בבקשה. טל, האם אי פעם חשבת שתהיה כזה אייקון של ילדות? וואו, לא, ממש לא. פשוט, האמת שנקלעתי לזה בטעות. צריך להגיד שאני מגיל מאוד מאוד צעיר מופיע לילדים, אבל זה לא כל כך חוכמה להופיע לילדים כשאתה ילד בעצמך. והמבחן הגדול היה אחרי שבעצם הצטרפתי לערוץ הילדים. אז היו בחינות מאוד מאוד ארוכות, כמעט חצי שנה של אודישנים להיות מנחה בערוץ הילדים. לא היה פשוט להתקבל לטלוויזיה. ואני מודה שלא כל כך ידעתי שאני אתאהב בקהל הזה של הילדים. באתי בגלל הטלוויזיה, באתי בגלל שמאוד מאוד אהבתי גם את ערוץ הילדים וגם את התפקיד של המנחים, אז שבאמת היו מאוד ורסטיליים, ידעו לעשות הכל, שידורים חיים ושעשועונים ושידורים רציניים ומערכונים וסדרות ודרמות, ולאט לאט באמת התחלתי להתאהב בקהל הזה. עד היום אני מגדיר את עצמי, למרות שאני משחק בהבימה בשנים האחרונות, אני עד היום מגדיר את עצמי בסופו של דבר כאומן וכוכב ילדים, וזה הקהל האהוב עליי ביותר. אל תספרו את זה לגדולים, אבל אני חושב גם שבסוף מי שעושה כל כך הרבה שנים את העבודה שלו בכזאת אהבה ובכזאת רצינות, יש כאלה שלפעמים חושבים שאני אפילו עושה את זה ברצינות גדולה מדי, ומי שקיבל את תואר מלך הפסטיגלים בשנה האחרונה, אז כן, אז בסוף אתה גם הופך לאייקון, אבל זו לא הייתה המטרה. זה רק מחמיא לי שבכל מקום שאני עובר ברחוב, גם גדולים וגם קטנים, אבל בעיקר גדולים באמת מכל הגילאים, אומרים לי, וואו, גדלנו עליך, אתה גיבור הילדות שלנו. ואותי זה מפתיע, כי אני ממש מרגיש עדיין שעוד הרבה דברים לא עשיתי, ובעיקר אני מאוד אוהב את הקהל הזה ורוצה להמשיך להופיע לעוד הרבה שנים. אז נשמע שדווקא לא התכוננת לכזאת הצלחה, ואיך בסופו של דבר אתה יכול להגיד מהו סוד ההצלחה, מה בכל זאת כן גרם לך להצליח ולהרגיש טוב? אני חושב שסוד ההצלחה, וזה אני אומר כמי שמופיע באמת הרבה מאוד שנים, גם בערוץ הילדים, גם בניקולודיאון, גם בפסטיגל, מופיע לילדים ולקהל הזה, צריך לבוא ולהגיד שאי אפשר כל כך לזייף את האהבה הזאת. יש הרבה מאוד אומנים שמגיעים כמעט כברירת מחדל להיות כוכבי ילדים. אני מאוד מאוד אוהב ובאמת משקיע גם בקהל וגם בעבודה שלי כאומן ילדים. אני משקיע מהבוקר עד הערב, אני חי את הדבר הזה ועושה את זה בתשוקה נורא גדולה ובאהבה גדולה. ואני חושב שבסוף הקהל מצביע ברגליים שהוא מגיע להופעות ובמחיאות כפיים. ונותן חזרה אהבה גדולה. אני חושב שבכלל, זה לא משנה מה המקצוע שלכם. אם אתם תעשו, אם הפה והלב שלכם יהיו שווים, אם תעשו את הדברים באהבה, זה לא משנה באיזה מקצוע תבחרו בחיים, בסוף אתם תצליחו לעשות אותו בצורה הכי טובה שיש, כי באמת אי אפשר להיות אומן ילדים כל כך הרבה שנים וכל כך להצליח, בלי מאוד מאוד לאהוב את זה, ובלי כל הזמן הרצון להיות יותר טוב ולהשתפר, ולהגיע לעוד קהלים ולעשות עוד דברים. אני חושב שזה בסוף האהבה הגדולה שעוברת לקהל שלי. אז טל, מה הזיכרון הילדות הכי טוב שלך? מי היה הכוכב ילדות שלך? תראה, בסוף ציפי שביט הייתה הכוכבת הכי גדולה של ילדותי, ואני השנה הופעתי איתה גם בפסטיגל. אנחנו חברים מאוד מאוד טובים. צריך להגיד גם חני נחמיאס שגדלתי עליה ואנחנו משחקים יחד בבוסטן ספרדי עכשיו בתיאטרון הבימה. כן, גם גיבורי ילדותי בסוף הפכו להיות האנשים שאני מופיע איתם על הבמה. צריך להגיד גם כשאתה מופיע לילדים, לא רק הקהל משתנה אלא גם הטכנולוגיה כל הזמן משתנה. פעם כדי להגיע לילדים היה צריך להופיע בפסטיגל או להופיע בערוץ הילדים. היום עם הקדמה של האינסטגרם והטיק טוק ועוד הרבה דברים אחרים, אתה כל הזמן צריך ללמוד איך להגיע לקהל שלך בעוד ועוד דרכים, וזה המקצוע, זה מה שאני עושה כל הזמן.
אני לרגע אחד לא אומר, וואו, איזה כיף, אני מלך הפסטיגלים ואפשר לנוח. אני עדיין רעב להצלחה ועדיין רוצה להגיע לעוד ועוד קהלים. ואולי בשיחה איתכם אני יכול ככה לקוות שזה באמת לא ייגמר לעולם. לפחות עד שהקהל יגיד לי, זהו, סיימנו, או עד שאני ארגיש שאני כבר רוצה את הדברים לא באותה תשוקה. אבל זה נראה לי, כמו ציפי שביט וחני נחמיאס שהזכרתי אותם, גם הם, ציפי שביט, צריך לראות איך היא מופיעה בפסטיגל לילדים, איזה תשוקה יש לה, איזה אהבה גדולה, גם למקצוע וגם לקהל, יש ממי ללמוד. וואו, טל, נשמע כמו דרך עשירה בהצלחות והפתעות, ואנחנו מאחלים לך המון בהצלחה בהמשך הדרך. תודה, תודה. ותודה רבה שהיית איתנו כאן היום, שמחנו להריח אותך, ועכשיו נשמע שיר שמסכם את הילדות של כולנו. אז תודה רבה לכם חברים שהייתם כאן איתנו וחזרתם ביחד איתנו לילדות. תודה רבה למפיקה הראשית שלנו שיר בן אהרון, לטכנאי שלנו איציק לוי ולכתב השטח שלנו איציק אייזנבך. כמובן תודה רבה לטל מוסרי שהצטרף אלינו לשידור. אנחנו היינו תאל אביטן וטל יוסלוביץ' ונתראה בפעם הבאה בעוד תוכנית של בחזרה לילדות. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.